ילדים יקרים, שלום. השבוע נספר על פרשת מצורה. אתם יכולים לראות פה את ראובן. ראובן נמצא מחוץ למחנה, מחוץ לעיר. למה הוא נמצא שם? למה הוא לא בבית? תכף נדע. הנה אתם רואים את יוסי מגיע. יוסי רואה את ראובן ושואל אותו, ראובן, למה אתה נמצא כאן? למה אתה לא בבית? ראובן עונה לו, אני נמצא כאן כי אני מצורע. השם נתן לי צרעת. למה השם נתן לך צרעת? בגלל שדיברתי לשון הרע והתנהגתי בצורה לא יפה. עכשיו אני חייב להיות מחוץ למחנה. מתי תוכל לחזור? אתה תראה. יוסי נפרד מראובן המצורע והתחיל לחזור הביתה לכיוון מחנה ישראל. ולפתע בדרך הוא פגש את אהרון. אהרון היה כהן. שלום אהרון, טוב לפגוש אותך. לאן אתה הולך? אני הולך לפגוש את ראובן. למה? מה אתה צריך ממנו? לא אני צריך ממנו. הוא ביקש לראות אותי. כבר שבוע שהוא מצורע ונמצא מחוץ למחנה. אני אלך לבדוק. אם הצרעת שלו ירדה, אז הוא יוכל לחזור למחנה. אבל מתי השם יעשה שהצרעת שלו תרד? בשביל זה הוא צריך לחזור בתשובה ולהחליט שהוא מפסיק לדבר לשון הרע. יוסי חזר הביתה. למחרת בבוקר, כשהוא היה בדרך לבית הספר ללמוד תורה, הוא ראה הפתעה נהדרת. אתם יודעים מי חיכה לו שם? חיכה לו שם ראובן. ראובן נרפא מהצרת, ועכשיו הוא בא לבית הספר ללמוד תורה. יוסי שאל אותו, ראובן, כמה כיף לפגוש אותך. איך הצלחת להירפא מהצרת? איך אהרון הכהן נתן לך לחזור הביתה? ראובן אמר לו, החלטתי שאני אפסיק לדבר לשון הרע על ילדים ועל אנשים אחרים. אני אתייחס לכולם רק בצורה מנומסת ומתוך כבוד. עכשיו ילדים, יוסי מדבר אליכם והוא שואל אתכם את השאלה. ילדים יקרים, אחרי כל מה שראינו, למה השם נותן צרעת? שבת שלום.